החלום שלי הוא לעזור לפונדקאיות להרוויח יותר כסף. ככה? טוב. והחלום שלי יותר מזה, להפסיק לעבוד קשה. כל החיים אני עובדת קשה. הצורך לעשות צעדים גדולים, כמו לחתום חוזה או לקחת הלוואה, גורם לאנשים שפותחים עסק לסגת. הפחד להיות שם לבד, ללא תמיכה בשעת צרה, משתק אותם. אז איך בכל זאת מתקדמים? אנשים פותחות עסקים. חלקן עדיין לא יודעות איזה עסק הן רוצות, חלקן יודעות ועושות צעדים ראשונים, והיתר, שהפכו לעצמאיות רק לא מזמן, נדרשות עכשיו להצעיד את העסק קדימה. אנחנו מלווים אותן, ביסוסים, בהחלטות המכריעות ובעיקר במחיר. במחיר שהן משלמות בדרך לעצמאות כלכלית, בדרך לעצמאות שלהן. Did you see גולי? גולי is the name. היי גולי. גולי, תגידי שלום. But don't bite me. Don't bite me. Oh. אנחנו חברים. This is my this house. This is your little nice flat. Can. And I want to show you my yeah. kitchen. With בלגן. You stop. So here you work. This is the place you cut your meat? Mm-hmm. You can't work in this heat cutting meat. Yeah, נכון, you're right. You need big air condition, you need good refrigerator, good freezer. בפרק הקודם פגשנו את פרידה שנגמלה מסמים, והיום היא בעלת עסק מצליח לתבשילים ביתיים. צו עירייה שלא מאפשר בישול עסקי בבית, מאלץ אותה לחפש מקום חדש. היא לא מצליחה למצוא מקום, ובינתיים היא משלבת כוחות עם מרסל, שסיימה קורס ליזמות עסקית, ורוצה לפתוח עסק למעדני בשר בבית. It's a basar and a hasir, meat. What Sami אומר על זה? בבית הזה לא אוכלים את זה. Maybe I invest the money, כן? We will open for you butchery. It's my pleasure. We open this business together, you, me and my sister. Listen to me, your sister is not your partner. No family in the business. Yeah. I don't want to talk about family. You start to save from all your work? I save a little, because I send the other in the Philippines. Leave now sending money. Now think about the business, because this business will bring so much money. Later on, you will send them. Later on. I buy... Leat, leat, no? Leat, leat. Ahad, ahad? Leat, leat. You know, I made a bit money, I bought another oven. I bought, make money, I bought another refrigerator, like this. Leat, leat. Step by step. First of all, you find a place. We buy all the equipment. And it will be the butcheria of Marcel. בבקשה, קראוס, ביי. יום טוב. תרגיש טוב. ביי. מרצל, we are going to see the place now. Yeah, we see. You always have to think forward. It's a good place here. Yeah, Levinsky, corner of Chelena, yes. Corner of Levinsky. It's nice, you know? Number 15. 15. This is Ine, להשכרה. It's nice. איזה יפה. סיפור עם פרידה, אני לא יודע מה, לא ראיתי את המקום שלה, לא הלכתי אליה, לא יודע מי זו בכלל. בינתיים כרגע ללכת איתה שותפות או לפתוח איתה איזה חנות, זה לא בא בחשבון. כן, בבקשה. כמה אתם רוצים עליה? שכירות, כן? שכירות, ודאי שכירות. רוצים 300 דולר, בבקשה. יש על מה לדבר? על המחיר? קצת? כן, אפשר. כן? 300 דולר. We can even talk with him for less. I hope. 300 דולר זה כלום. כלום? כלום! מה זה לך לפתוח עסק? לך שותפה בחנות, מה יודעת מה היא עושה בכלל בחנות הזאת?
היא יודעת איך היא תעבוד בכלל, ואם היא תפסיד, מאיפה היא תביא כסף? אני צריך לתת את הכסף. אבל היא למדה, היא עברה קורס. היא למדה, ואף אחד לא... זה מה שהיא רוצה, אולי בקטן. אבל אף אחד לא מבטיח לה שהיא תמכור את מה שהיא מביאה. מה שאתה חושש בעצם, זה שאם מרסל תיכשל בעסק, אז אתה תצטרך לשלם את ההפסדים? אלא מי? מי? אין בעיה. תשמע, יש לך ניסיון פה עם העסק הזה, אתה מנסה מנהל את החנות פה, נכון? אני יודע. אני יודע, יש לי עסק. אז אתה יכול לעזור לה, או אולי להצטרף אליה לעסק בעתיד? אני חושש מזה. חושש מזה מבחינת... תראי, ההוצאות גדולות שאתה עצמאי. לפי הסיפורים גם של הגמר, הבוסים שלי. נו? זה לא קל, עסק פרטי. זה הליך של פעם ראשונה אני קורא לזה. אני איפה לא הגעתי להיות... יש לי פחד בכלל בדבר הזה. למה? אני לא רגיל לזה. למה? כי אף פעם לא הייתי ינו אדון לעצמי ועשיתי משהו ינו... לא, בא לך להיות אדון לעצמך, סמי? בא לי. אחרי שאני... מה אני עובר, לפעמים אז כן בא לי. 364. מזמן לא היית פה. בא לך? אנחנו נמצא חנות. נכון. בוא, אין בעיה, זה לא הצפון. Listen, you have to think, you know, you need the... You want to go to the Philippines, you want to do this, you want to... הצורך לעשות צעדים גדולים כמו לקחת הלוואה או לחתום חוזה גורם לאנשים שפותחים עסק לסגת. הפחד להיות שם לבד ללא תמיכה משתק אותם. ודווקא נשים מצאו שיטה טובה להתמודד עם זה. הן קונות סחורה מחברות, מקשרות בין עסקים שונים ויוצרות רשת חברתית. מתכנסות, מחליפות כרטיסי ביקור ומתאגדות. זה לא בית שלי. אני שוכרת חדר בתוך הבית הזה. שנה וחצי את כאן עם הילד שלך, ואת יכולת להשתמש בכל הבית חופשי? לא ממש הרגשתי נוח להשתמש בבית חופשי. זה החדר מחסן. דרך אגב, אסור לי... את יכולה להשתמש בו? לא, אסור לי. פשוט אני, בוא נגיד, חרקתי, כל עוד היא לא נמצאת, אז האופניים של הבן שלי שם שיבאתי. שאת תגלי, תדעו, בטלוויזיה זה יהיה, נכון. מה זה המיטה הזאת? זה המיטה של הבן שלי. כאן אני ישנה, כאן הבן שלי. חשבתי להכניס לכאן מיטה נפתחת, אבל זה... קצת בעייתי. כן, יהיה צפוף. לפני כמה חודשים זיוה הצליחה לצבור קצת כסף, להתגרש ולעזוב את אילת. יחד עם הבן שלה בן הארבע, היא מנסה עכשיו לבנות חיים חדשים. היא מקימה עסק קטן ומנסה למשוך לקוחות. היא עושה לי פרח? כן. אתה אומר כן או לא? כן. כן, אוקיי. אז יש הרבה פרחים. יא די סאבלה. יא אין פובל לבא קוטט איזה סקלדיה צ'יפו ג'ידי. פרחים? כן, אני אוהבת פרחים. את יודעת למה הגעתי לכאן, נכון? לרמת גן? כן. רצית להתרחק מהבעל הקודם. כן. להתחיל חיים חדשים. להתחיל חיים חדשים, כן. ואילת זה קצת מגביל את האפשרויות. יש בזה משהו, אבל לא בגלל ש... לא בגלל שהתגרשתי. אני הגעתי לכאן כי הייתי צריכה לעבור... אני אם פונדקאית. הייתי אם פונדקאית. מה זה? את לא יודעת. זה כאשר אימא לא יכולה להביא ילדים, והיא מבקשת מאימא אחרת לעבור את ההיריון במקומה וללדת. כן. הייתי אם פונדקאית לפני 5 חודשים ילדתי. מה? כן, לפני 5 חודשים ילדתי. אומרת לך שפויה, נכון. כן. בסדר, לא, כי יש כאלה שמסתכלים עליי, לא, כאילו, לא התחרפנתי או משהו. אז אני מהבחינה הזאת למעשה מאוד אמביץ. כן. אפשר לשאול איזה סכום משלמים או שזה לא... לא, את יכולה לשאול, אני לא אומר, זה $25,000. והיית כל כך מיואשת מבחינה כספית? כן. בגלל זה? זה נתן לי פוש רציני, בגלל זה הצלחתי לפתוח את העסק הקטן שכזה. אחרת הייתי נשארת במקום אחר. אני לעצמי, להביא עוד ילד, בשבילי לא, בשום פנים ואופן, כי אני רוצה לגדל את הבן שלי, לתת לו, שילמד, מה ששלי לא היה. אני בגיל 14 וחצי יצאתי לעבוד. אני מימנתי לעצמי את הרישיון, ואני מימנתי לעצמי טיפול השיניים, וקניתי בגדים, אז אני לא רוצה שזה יקרה לבן שלי, אני לא מעוניינת שהוא יצא לעבוד בגללי. לא רוצה שיאבד את הילדות שלו. לא, ממש לא. אני רוצה שהוא, אני, חשוב לי דגש גדול, לימודים. נראה לך שבניית ציפורניים ייתן לך את זה?
בתור התחלה עכשיו לפוש זה בסדר לי. אין מה למה, אני לך עכשיו ללמוד משהו. אנחנו בעצם גדלות ומגדלים אותנו, מחנכים אותנו להיות אמהות נפלאות, רעיות נהדרות. רוב התפקידים שאנחנו גדלות עליהן, תפקידי שירות. והעצמה מאפשרת לאישה את אותה יכולת לבחור מה היא אוהבת לעשות ולאן היא רוצה ללכת. כולל זה שהיא מאפשרת לה את חופש הבחירה לבחור בין התפקידים המסורתיים של נשים לבין התפקידים חדשים יותר. אני רוצה להיות אשת עסקים מספר אחד בישראל, שמגלגלת 20 מיליון דולר בחודש. בפרק הקודם ראינו איך מיריה מנסה לעניין חברות גדולות במוצרי הקוסמטיקה האורגנית שלה. התשובה השלילית מדוקטור פישר הייתה מכה כואבת בשבילה. כל אחד אחר היה עושה צעד אחד אחורה ושואל במה טעיתי. לא מיריאם. מיריאם זוקפת ראש וממשיכה קדימה. אם אני לא הצלחתי לעשות משפחה, לפחות לעשות עסק שלי. היא קובעת עוד פגישות עסקיות כדי לנסות למצוא משווק למוצרים שלה. רציתי לקבוע פגישה עם המנכ״ל שלכם, גברת מנצ'וגלו. ורציתי לבדוק אם יש אפשרות שתהיה איזה שיתוף פעולה בינינו. המייל שלי זה mariam1010, אני באתי מדרום הארץ, אני מתמחה בטיפולי האור. אז אני חשבתי, אולי, לא יודעת, נשתף פעולה איתך. כבר עשית פורמולות של קרמים? כן, עשיתי פורמולות, עשינו ניסיונות לשנתיים. לוגו עשינו, שפרפורות, עיצוב, פרוספקט, הכל נגמר. אנחנו רק מחכים עכשיו לרגע של אישור משרד הבריאות ונייצר. הבנתי. כן, אני, תראי, אני התחלתי מהבית שלי בעצם. כן. הפורמולה הראשונה עשיתי במטבח שלי. כן. כן. לא היה לי מושג איפה למצוא תווית וקופסה ודיזיין וכלום. מעניין. כן, אז זה גם חשוב. זה דבר, אני התחלתי עד עכשיו, זה מצוין, בסדר. למרות שאני באתי קצת מיואשת, אבל... למה מיואשת? כי אני במצב קריטי עכשיו בעסק שלי. אני רוצה לעשות מיליונים, אבל השאלה אם אני יכולה למכור את זה או לא. למה אין לה שום היפוך? כי היא לא מתאפרת, היא אישה שדעת, המנהג שלה הוא לא להתאפר. מה, בגלל שזה, מה זה משדר? משל הקיצוניות, משדר. אוקיי, אנחנו לא צריכים קיצוניים, נכון? אני, אם היה אותה מתפחת עם טיפה רקמה. מהרקמה הבדואית. קודם כל מהרקמה, ויש להם גם חרוזים כאלה, אז קצת. אני חושבת שהקושי באמת להפוך את התחביב הזה, הרי זה תחביב של... זה יכולת, אבל זה גם תחביב. להפוך את זה פתאום לעסק שדורש שיווק, ודורש פרסום, ודורש לפעמים מסע ומתן עם ספקים, ודורש בכלל להיות, לצאת החוצה, אז בדיוק, הנה, לפרוץ את החומות של עצמה. What's עסק? In the business, I want to earn, you know, I want to be successful in this business of mine. פרידה ומרסל מוצאות כמה מקומות אפשריים לעסק המשותף שלהם, אבל סמי לא מוכן לשמוע, ופרידה הולכת לפגוש אותו בפעם הראשונה. אדום? כן. את אוהבת יען אדום? מאוד. חבל שאני לא. סמי, מה אתה אומר על העסק של האישה שלך החדש? מרסל? כן. מרסל כן, כל הזמן היא רק רוצה. מי שרוצה מצליח. נכון. אחרת היא תהיה 11 שנים מנהלת חנות. ניקח ממך יין טוב היום. זה לא מינוס להיות מנהל חנות, לא 11 שנה. כן, אבל... אני רק 6 שנים ככה, אבל... צריך מעוף. צריך קדימה, כן. כן, אין פה איזה מחסן שיעלה לך 200 דולר ותיקחו אותו? כדי להשקיע צריך לראות איך זה הולך. קודם כל צריך לדעת איך זה הולך. עוד פעם, להשקיע, אוקיי, אז השקעתי. אתה מאמין בה? כל הזמן. אתה לא יכול לבקש, נגיד, מהבוס שלך הלוואה? אני לא רוצה הלוואה מאף אחד. בשביל 15-20 אלף שקל יש לי כסף, זה לא בעיה בשבילי. אבל אני לא רוצה לגוע בכסף הזה.
מה, אני צריך לממן אותם? לא משנה, יום אחד היא תממן אותך שאתה תשב את הנוח. אני רוצה להגיד לך משהו, אני אגיד לך משהו עוד יותר, ואף אחד לא יממן אותי. אם לא ניקח בחיים שלנו קצת סיכון, תמיד נעמוד במקום. והחוכמה שלנו זה להתפתח. ואני מאמינה שלמרסל יש את זה. אם הייתה לה חנות קטנטנה עם ויטרינה, וכתוב בוצ'ריה, כמו שאמרתי לה, של מרסל, כל העולם ואשתו יהיו אצלה. אתה יודע כמה יהודים אוכלים חזיר ורוצים חזיר טוב? ותגיד לי, אתה מוצא מקום? אני הולכת איתה. את במספרה עכשיו? כן, כלום, שזה פעם. מהבוקר תוך חורף, מי יוצא מהבית לעשות ציפורניים? שקט עכשיו. מאוד שקט. בידודי שינה, מה זה? לא נתנו לי לישון, שלוש וחצי נרדמתי. למה? מה? על מה חשבת? אני חושבת מה לעשות כדי איך לגרום לאנשים להגיע לכאן. העסק של זיוה לא מתקדם, והיא מבינה שאם היא לא תעשה משהו, היא עלולה לסגור אותו. ואז, היא מחליטה ללכת ללמוד משהו על עסקים. שמי זיוה, ותמיד הייתה לי שאיפה להיות עצמאית, כי כרגע פתחתי, אפשר להגיד, עסק של תחום היופי, אסתטיקה והיופי, בני ציפורניים, ניגור, ניגור. וזיוה, אם את יכולה לעשות באמת את מה שאת רוצה, מה את עושה? הגעתי איזשהו רעיון, רק כזה חלומי כזה, שאני רוצה לעשות פעולה בית. בכל בית נתחיל לדבר על המלכות, את רוצה לגרום ליותר נשים להיות מאוד פונדקאיות, או שאת רוצה לעזור את נשים שתוצאות בתהליך? גם וגם. נפלא. בכלל, בכל זאת. אני חושבת שזה משהו שלא קורה בבית, לדעתי. אבל זה כזה... חמץ. מהרגע שהיא הבינה שהיא יכולה והיא מסוגלת, פשוט ניסתה. אני מקבלת את זה שיש אחד שלא יקבל את מה שאני עשיתי, וזה לא מעניין. לא, זה בסדר גמור. אותי מקומם בכלל הרעיון שנשים מוכרות את הגוף שלהן לצרכים... זנות? לא, לצרכים של החברה. השאלה היא אם היה לי מיליון דולר בבנק אם הייתי הולכת להיות אם פונדקאית. מה נשאר? אני קצת מתרגשת, זו פעם ראשונה, את יודעת. קצת מתרגשת הרבה. האמת, אני חוששת שלא יהיה לי מה להגיד. למה? תראה כזה מין בלקאוט, כזה... מה, את הסיפור חיים שלך את מכירה? כן. צריך ללמד, את צריכה ללמוד אותו בעל פה? לא, את כבר יודעת אותו, נכון? רק צריך לספר. בוקר טוב. שמי זיוה. אני אם פונדקאית לשעבר. פניתי אליכם כי אני רוצה דרככם להעביר את הסיפור האישי שלי. שורה תחתונה, אני... זה כמו עסק בעצם. מה שאת רוצה מאיתנו בקביצו זה לפרסק את הסיפור שלך כרגע ולראות אם שלדעתך הוא הצליח וטוב לכל הצדדים. כמובן, בתמורה כספית. תמורה כספית לספר את הסיפור או ש... כן, כן. ואת המסגרת גדולה של להביא פה עשרות נשים. יש חוגי בית גם. בחוגי בית. אפשר להתחיל בחוגי בית. אפשר להתחיל בקטן. לדעתי, גם בשביל הנוחיות שלי, כאילו, פעם ראשונה שאני הולכת ועושה את זה. הצלחת לנטרל את הרגש מה... מישהו שבא אליו ואומר לי, איך? אני לא מבינה איך את אומרת לי, אני לא מתחברת לילד. אני לא יודעת מה להגיד לך. כאילו, אני אולי מאוד רציונלית, אז אני... מאוד משימתי, מאוד... צריך המון כוח. נחשוב. אני חייבת להתבשל עוד בנושא הזה, אז לא אכפת לך לתת לי את הזמן, את ה... אני מבינה אותך, כי גם אני מתבשלת. נו, אז מה אתם אומרות על זיוה? אני עדיין בשוק. למה? החוזק הזה הוא משום מה נראה לי לא כל כך טבעי, כי אני פשוט, אני בתור אם, לא מבינה איך אני יכולה להוציא מרחמי תינוק ובכלל לשכוח ממנו. עדיין אני מרגישה שאני בשוק. איך אישה מחליטה החלטה כזאת? החלטה לא קשה. זה אפילו די מזעזע כאותי אישית. איך אפשר באמת להפוך את זה לעסק, להשתמש בגוף ככה... זה ממש עסקר, היא עשתה את זה למען כסף. יש משהו יפה במה שהיא עשתה? קשה להקל את זה. במהלך חודשי החורף, מרים מתרוצצת בין פגישות שיווק שונות ומחכה לאישורי משרד הבריאות למוצרים שלה. הכנסות אין לה, אבל הוצאות כן. והזהב שהיא קיבלה במתנה מאחיותיה כדי לממן את הפעילות השוטפת,
הולך ואוזל. אולי נמכור אותם. אוקיי. זה זהב 18 קראט. כן. לא, 21. אני ביקרתי בהופמן אתמול. מה זה, מפעל לאריזות? כן. אפשר לומר, דברים מהממים. אבל מה, על מנת לקבל זכוכית למשל יפה, צריך להזמין 8,000 מינימום. וזה הרבה השקעה של הרבה כסף. אז מה שקרה לי שהמוצחה שלי... מה? מה, את בוכה בגלל זה? מרים? מרים? מה? כנסי כמסה, איך אומרים בצרפתי? כנסי כמסה, ככה ככה. מצב מאוד קשה. לא קיבלתי הלוואה. אני חשבתי לקבל את הכסף ולרוץ עם זה למשרד בריאות, לשפורפורות, לעיצוב, לפרוספקט, לכל אלה. כמו רגיל, בניתי חלומות, התאכזבתי, אבל... אני עושה הכל מהלב, את מבינה, ככה, ועושה את זה מהר ומהלב, ורוצה שהכל יהיה פרפקט וטוב, ואחר כך הסביבה מאכזבת אותי, אז אני מאוד מתאכזבת. עכשיו אני, לא, אני חייבת לרגע קצת, ולעשות את זה לאט לאט, על מנת שזה לא ישבור אותי, לא ישבור אותי, את מבינה. זה היה הזמן הכי קשה בכל התהליך. $260, I made, for example, 50 pieces. I earned 1,000 shekel. Yes. And then how much money you buy it? $260. Understood? העבודה הייתה באמת על המקום של הזכות שלה לגדול, להיות גדולה, לחשוב גדולה. יש לי דעה, יש לי מה להגיד, אני יכולה לנתב את חיי. אני השולטת בחיי, אני זו שאחליט מה טוב לי ומה טוב למשפחה שלי, ויש לי יכולות שאני יכולה להמריא איתם לשמיים. העסק למעדני בשר הולך ומתגבש. מקום פוטנציאל יש, חישובים פיננסיים של רווח והפסד. וסמי? גם סמי נדבק בלעת של פרידה ומחליט לתמוך בעסק המשותף של פרידה ואשתו. כמה זה כאילו היום, מה אני אומר לך? אני אומר לך, זה כאילו היום לפני 26. עכשיו. אבל עכשיו כמה אני אומר לך? כמה? 36. יופי. איפה? פה בתח... רגע. ריסל איט? מרסל. 20 שקל. How can we earn that? פה בתחנה זה 36. מישהו אמר שאני קונה בתחנה? כמה? מישהו אמר לך שאני קונה מפה? אני לא קונה מפה. No, you go and find a place that they sell סיטונאי. איך הוא סיטונאי? אני יודע, יש סיטונאי. יש בשוק הקרמל גם דבר. נכון, ליד התחנת דלק. ליד התחנת דלק. יש שם, אני קניתי קונה ממנו בשר שהיא באתי בסטיקיה, מושיקו לויקו. אתה פשוט לא מגלה. אתה אבל גדול, יש לך כל כך הרבה ידע. אתה יודע הכל, הוא יודע הכל. He's like, only now he told me, I know everything, only now, before, איך אנחנו, איפה אנחנו הולכים, איפה זה זה, קוזי אפרייץ, לא, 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 listen. He afraid, when you want to invest money for a business that you don't know what it's going to be like, it's scary a bit, you know? That's what I want to listen. He's so afraid. בסדר, of course. מצאתי אתמול מקום אולי. באמת? כן. עכשיו שאני מוצאת מקום, אני כבר מתחילה להיכנס למתחים. כי לי אין את הכסף להשקיע. זה הרבה כסף. אצלי זה לא 20-30 אלף שקל. אצלי זה לפחות 150 אלף שקל. מרסל הדהימה אותי לבחורה הזאת. אני קלטתי שבחורה זה שבון פוטנציאל. אני יכולה מאוד לעזור לה. ולהקים את העסק הזה, ולייעץ לה, אבל תכלס, היא לא צריכה את אף אחד. גם אם הייתי פותחת איתה משהו ועושה איתה משהו, הייתי כאילו שותפה סמויה, אלק, לא מתערבת לה בכל הקטע של בשר, שתדעי לך שאני לא חותכת בשר. אני מאמינה בה מאוד. היא, אני אומרת לך, היא... יש לה דרייב, רק היא צריכה שמישהו יהיה לידה. היי מותק, מה העניינים? את יודעת שאני מצאתי מקום? כן. מצאתי חנות בבן יהודה. שאת בן יהודה? כן. איזה יפה, מזל טוב. תודה מותק. מזל טוב מריה. אני לא יוכל להמשיך איתך. כי אני עכשיו, הראש שלי מפוצץ בעסק שלי. כן.
נכון, אני יודעת. ויש לי הרבה הוצאות. טוב. טוב, מותיק. תודה לביזנס. תודה. אז זה מזל. תודה, מותיק. נשיקות. ביי, מותיק. ביי. כל זה יהיה בר. כל זה יהיה המטבח. וכמה כסף צריך להשקיע פה? הרבה כסף, הרבה. זה 200,000 שקל. לפחות. יש לך? לא. מה זה סי? אני מלווה. מאח שלי. את לא פחדת? אני לא ישנה בלילות. הפריצת דיסק שלי אתמול פרצה. פרצה יום אחרי שחתמתי על החוזה. פעם אחרונה שפגשתי אותך היה כשהלכתן את ומרסל לחפש מקום. כן. ולבדוק את האפשרות של לפתוח עסק משותף. אחרי ששוחחתי עם הבעל של המאיר, קוראו לו רמי. סמי. סמי. תשמעי, הוא צריך 50,000 שקל לפתוח מקום. 50,000 שקל. בן אדם בגילו עובד 10 שנים במקום עבודה מסודר. היא עובדת במשק בית, הלוואי עלינו נרוויח מה שהיא מרוויחה במשק בית, כן? כמה מרוויחה? מה, לפחות 40 שקלים לשעה. אני גם את זה בישמים שאני לא מרוויחה, זה לא קטע. הם זוג, הם שניים, אני עוד לבד. הם שניים שיכולים לקחת 50,000 שקל הלוואה ונגיד ואין להם בצד הכסף הזה. גם מי אין את זה בצד? לא, אבל היא, למשל, אין לה כסף, אין לה כסף. עזבי את הכסף, אי אפשר להכיל את הבן אדם בכפית. If I have my own store, I want to put also wine, you know, I want to visit my mother. I want to tell to them that, mother, this is Marcel now. It's sad, but what can I do? I think all what I said is... I feel I'm a liar, you know? Why? I don't know. My husband told me that... because he don't want me to open a store. I don't want every time if I'm asking him about this, if I want to open the business, he's get angry. I can't believe he's my husband and he's afraid to support me to open this business, to out the money. But if I have only money like that, and you are, I told to him that if you are the one who needs to open this business, Sam, chik-chak, ina, yala, open this business, wherever you want to go, buy all the, buy and sell, sell it back, it's yours. If you don't have trust on me, fine. Do you love Sammy? This is what I feel for my husband. אני אומרת לא ככה. זה, אתה חושב, אני קטן. You think because you are four older than me, age doesn't matter, you know? I don't care if you are like this or... But him. Although I'm quiet, but it's working. This and this is working with me. Nere. What do you think is going to happen with you? I don't think. Maybe I'm staying now. To clean. Continues to clean the house of the people. Until when? I don't know until when can I can answer. That's what you think is going to happen? Or can you say something to yourself, maybe persuade yourself to find some energy from inside? But how can I if my surround is not... I lost my control, I lost my strength. You don't have? I don't know. I'm not like before. אני הבאתי כל שנה אחד אחרי השני. 10 ילדים שבריאים. כמעט תאומים. כן. כן. עכשיו, אני הייתי בהיריון בבן השלישי, זה ליאור. לא היה לי עזרה, הכל אני. תשמעי, 10 ילדים לגדל, זה לא פשוט. היא הייתה גדולה. היא הייתה גדולה והרבה נפל עליה, כי לא, אין ברירה, לא? כן, נתנה לי, אני אהבתי שהיא נתנה לי את ה... גם כשהייתי עצמאית, היא נתנה לי את כל הביטחון. כנראה היא השפיעה עליי מאוד. תשמעי. רואים שהיא, לא, טוב, אולי לא רואים, אבל היא הדומיננטית, היא השולטת פה. שהיא נכנסה להיריון עם הפונדקאות? הסתכלתי עליה, אמרתי, את בהיריון? איזה הריון? אז אומרת, אמא, זה לא שלך.
זה לא הנכד שלך. אמרתי, לא נכד שלי. אז מה אמרת כשאמרה לך שהיא אם פונדקאית? אני אמרתי לה, את יודעת, שאני רציתי לעשות את זה גם. אני זכרתי. עד כדי כך, כאילו, לא הולך שום היסוס בתגובה לגבי מה יכול לקרות לזיווה עם הנפש שלה, עם זה. לא, אני אמרתי לה, את פשוט, זה לא שלך. כי זה הילד שייך למשפחה. בסך הכל מזכירה את הרחם, אז מה? את מתרגשת גם. יום שני. נו. הייתה מישהו שנכנסה למקצרה, אומרת, אני צריכה ללכת היום לחוג בית. ואז אמרתי לה, אני אעשה עלייך שיעור. כן. אני רוצה גם לבוא ולספר את הסיפור האישי שלי, בתור אם פונדקאית. אני ממש מתרגשת, כאילו, אני רואה כמה שאני לא רואה, כאילו, לא ראיתי את זה. כאילו, מה, את כמה זה כבר מעניין? אפשר לחשוב, את מבינה, הייתה לי כזאת חשיבה, מה קרה? מה עשיתי? לא, יש לתאריך, זה שבוע ביום שלישי, חמל. מה שאני חושבת שיחזיק אותי ונתן לי כוח זה אמונה ואהבה. האמנתי שזה יהיה בסדר ואני אתמודד ו... יפה. ואנחנו נעבור את זה, זה סך הכל 9 חודשים. לא. היו איתך בלידה? אוקיי, בבוקר היה לי כבר כאבי תופת, אני בדיוק נכנסת לבדיקה ואז האמא מגיעה. העיניים שלה אדומות. אני גם מתרגשת. אין דבר כזה, רק תנובי, אולי תנובי, אולי תשתות משהו. תשתי משהו. המילה האחרונה שרצינו לדעת. לא. אם עוד פעם תסכימי. אני? אם היה אפשר, אני לא אגזים, כן, בוא נענה לך, כן, כן. זיווה מקבלת תגובות חמות בחוג הבית, ואחריו באות עוד ועוד הזמנות. היא מתחילה להרוויח לא רע, סוגרת את עסק הציפורניים שלה, ואז עולה עוד רעיון עסקי. העסק שלי, כבר עשיתי אותו שלי. הרעיון הוא לפתוח מרכז, שמרכז לפונדקאיות. קצת לקח לי זמן ככה לבשל אותו ולהיות מוכנה. אחרי תקופה ראשית, לפני כמה שנים. איפה, מה עם מזל? לא יודעת, היא פה. אה, היא פה? היא כבר יש לה שני ילדים. שני ילדים יש לה, כן. יא, איזה יופי. זה יופי. העסק שלי, הרצון הוא לפתוח מרכז. זה קצת גדול עליי להגיד את זה, כי אני עדיין עוד לא מחוברת, אבל זה הכיוון. לפתוח מרכז לפונדקאיות, לאנשים שמחפשים. לנשים כאלה. כן, לנשים שלא יכולים להביא ילדים, זה דבר גדול. זיווה, עשית דבר מאוד גדול. תודה. שיש לך אומץ לעשות דבר כזה, זה משהו ארוך. היא עמדה איתנו, מוריס. כן, עמדה אצלנו, היא הייתה קופאית שלי. איך, מה את עושה עכשיו? גברים יוזמים עסקים הרבה יותר מנשים, אבל הניסיון מלמד כי נשים מעיזות לקחת סיכונים ולעשות מהפכות הרבה יותר מגברים. ובגלל שהן תומכות אחת בשנייה, העסקים שלהן מחזיקים מעמד הרבה יותר זמן. בפרק הבא, מרים עושה הפסקה מעבודות המשרד ועוצרת הכל. וגיבורות חדשות פותחות עסקים, אמיליה, מרב ומורית. נשים, נשים, נשים יקרות, נשים אמהות ובנות מתוקות. אבא שלנו לך מחכה, אבא מצפה, שאליו רק נשוב ונלך בדרכיו, שאליו נתקרב ונחכה מעשיו. אבא, אבא, רק עוד קצת, אנחנו מתקרבות, אז היום.